שלום, אני פה עם הבן שלי, אלירן, ואנחנו פה בעפולה. הבן שלי משתתף בחוג של אופנים. זה חוג שמלמד אותם על כל מיני דברים שקשורים בטבע, ועושים כל מיני ניסיונות שקשורים במדע. אופנים זה כיף, זה מדעי, זה מה שמלמדים אותנו בבית הספר. אנחנו מעבירים את זה לכיתה ומלמדים אותם דברים. וגם מראים להם את הדגמים של מה שאנחנו עושים בתוך החוג, וגם מסבירים להם קצת דברים מה עשינו. זה עוזר להם לממש את מה שהם לומדים בכיתה על מחברת, לממש את זה למציאות, להראות להם שזה לא רק מבחן לימודים, אלא זה יותר גם מדע ודבר שימושי לעתיד ולדברים אחרים. אז שיהיה לכם ערב טוב והמשך ערב נעים.